שבת שלום לסבא וסבתא. שבת שלום. יובלי חזר מבית הספר, היה לו יום פיג'מות, נכון? כולם הגיעו עם פיג'מות? חוץ מענבר כהן. כן? תודה! איפה זה? מה זה? הפלת את הבקבוק? אני לא, תשימי לו בקבוק. והבקבוק בטוח? כן? אהו. תרימי לו קצת. עוזרת לו? כן. כל הכבוד, גולגוליה. זה קצת יותר מרחוק, אז יראו את שניהם. שוב פעם יום שישי, תגידו עוד פעם שבת שלום לסבא וסבתא. שבת שלום ומבורך. חלק שני. שירול, למה התאפרת? תספרי. נפלא. היה מהממת. נשלח את זה גם ריטאי ומאיה. שלום, תצלם יותר מרחוק. ילדים, מה אתם מכינים? בער במג'קומן. וואו, יוב, מה לא שמת? בא לי להצטלם. מה שמת בפנים? זה בשביל סבא וסבתא, כי הם מתגעגעים אליכם. אוקיי, שמתי בפנים שוקולד. ומה עוד? ביצים? 2 ביצים, 3/4 כוס אבקת, אבקת סוכר. ויובל כאן הביא בהקצפה, ושיר החזיקה לו והוסיפה את הסוכר, והתוצאה לפני אפייה, מערבולות שוקולד. המשך יבוא. גול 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 גולי, איפה אבא? גול גול גולי, שלום. שלום. ביפה. גל. פו פו פו. גלי. אתה יוצא אמבטיה? כן, בטח, את החוט של המצלמה ישר לתוך האמבטיה. מה אתה מספר לנו? גולי מסוכן, גולי נעמד עכשיו על כל דבר. אוי, שום, הוא עובר לבטן. גל, שלום. איפה אור? מים? זה פלאץ'. של גוליין. ביי. גול גולי נעמד עכשיו על כל דבר. נכון, צריך להיזהר ממך. הנה גולי נעמד באמבטיה. 1, 2 ושע. לא. שלום. חלק ג'. שלום גולי. היי אף. גול זה עלה. אנחנו ביום שישי בהכנת. מה מכינים פה? כדורי שוקולד ואוזני המן. כן, התחלנו בהכנת אוזני המן עם מילוי שוקולד טעים, ואז נשאר לנו מלא מילוי, אז הוספנו למילוי, מה הוספנו יובל? ביסקוויטים כמובן, וגלגלנו כדורים קטנים, ואז מה שמנו עליהם שיר? סוכריות. וכמו שאתם רואים, שיר בכלל לא התלכלכה בשוקולד, נכון? והנה גולי אחרי אמבטיה רוצה ציצי ולישון. תגידו לילה טוב. ביי. שבת שלום. כל הכבוד. ביי. סטלה כמונה. סטלון.